רוקדת ושוכחת את עצמה, היא רוקדת ושוכחת מהו שמה, היא רוקדת ושוכחת את אביה ואימה, היא עוצמת את עיניה והיא שוב ילדה תמימה השקועה בחלומה. אלוהים דואג הלילה לשלומה. אין לה איש על פני האדמה, אלוהים דואג הלילה לשלומה. היא רוקדת עם הגוף והנשמה, היא רוקדת והקצב בדמה, היא רוקדת ולפתע נעלמת האימה, היא פורסת את ידיה והיא שוב ילדה תמימה השקועה בחלומה. אלוהים דואג הלילה לשלומה. היא רוקדת ותמשיך לרקוד עד כלות הנשימה, היא רוקעת ברגליה והיא שוב ידה תמימה השקועה בחלומה. אלוהים דואג הלילה לשלומה. תודה רבה. אני רוצה להגיד לאמנון, אתה בדרך כלל יושב שם, נכון? נכון. היום זה לא חשוב אם אתה אמנון לוי או אמנון ליפקין, אתה תמיד במרכז. אבל אמנון ביקש ממני בקשה מיוחדת, הייתי אומר, לפתוח את התוכנית בשירה בציבור. כן. בשירה בציבור. בציבור. תיזהר. בציבור. אני איש עסיסי, תיזהר. תחזור הביתה, תגיד שהיית בהופעת רוק. אז אני אעשה את זה ברצון, ואם דיברנו על מפלגת המרכז ועל אמנון, אז שימו לב, בבקשה, חגי, תן לי אותה. תהיו איתי! תן לו במרדכי! תן לו במרדכי! תן לו בחודש מאי! תן לו בחודש מאי! תן לו גם באמנון! תן לו גם באמנון! ויהודה יהודה ושרון! יהודה יהודה יהודה! יהודה יהודה יהודה! יהודה יהודה יהודה! יהודה יהודה ושרון! חזק חבר'ה, חזק! חזק! אני רוצה להגיד לכם שאני לא יודע אם אתם יודעים, אבל לפני שבוע חקרו אותי במשטרה, כן? בעניין יאנוש בן גל, ואני רוצה לומר לכם, הם רצו לעצור אותי ל-48 שעות, כן? אבל אחרי שהתברר להם כמה יעלה להאכיל אותי, הם ויתרו על הרעיון. אני רוצה פה שירה בציבור שהגג ייפול. אנחנו נחלק, רגע, חגי אלקיים. הוא גם מנגן בהצגה החדשה של טוביה. אני רוצה לחלק את הקהל כדי שהשירה תהיה באמת פיצוץ.
פיתות לשני חלקים. החלק הימני, בבקשה, עד פה, כן? והחלק הימני השני. אוקיי. החלק הימני בלבד, נשמע אתכם. עושה שרון. יופי חבר'ה, רק החצי הזה. החצי הימני השני. ועל כל ישראל. סטופ. סטופ. למה המרכז שותק? תחייכו קצת, תחייכו. ליפקין אמר שיחזיר לכם את החיוך לפנים, תחייכו! אנחנו כבר נמחוק לכם את החיוך ב-18 במאי. לכן רק שירו, שיר לשרון, אל תלחשו תפילה. יופי, במרץ! בליכוד, בליכוד! שיר לשרון, ביצעה כגדולה. תודה רבה לכם! תודה רבה, חגי! להתראות בסיבוב השני! תן לי רגע למדוד את זה, גם אני אהיה אריק שרון. תיזהר, אתה ישר תתחיל לעשות הה-הה. בבקשה. תגיד לי, אני יודע ששרון, אולי עוד פוליטיקאים... ועשיתי את זה ברצון, הגעתי משם לפה, צלצלתי לו עם בזק, הם הופכים עולמות בשבילך. אז הגעתי ואני שמחה מאוד שבאתי. אני... מסתכלת מלמעלה על מה שנעשה פה לפני הבחירות, אני ממש מזו... יפה, אתם עוד זוכרים את גולדה. יפה, יפה, חבל. אני רואה למשל שברק עכשיו מתכנן סיסמה חדשה לבחירות. מאילת ועד מטולה אין כמו ברק ואפלולה. ממש יפה. אני רוצה להגיד לכם שגם לביבי לא חסר. אתם יודעים, אמרו לו, ביבי, תסתכל, יש פה הבטלה, מה הולך? אז ביבי אמר להם, מה אתם רוצים? אני איש יסודי. אני בדקתי מי היו הבוחרים שלי בבחירות הקודמות, והתברר לי שזה היו העניים. רוב המצביעים היו העניים. אז במשך 3 שנים עשיתי כל מאמץ להגדיל את המספר שלהם. פשוט מאוד. ושאלו אותו, תגיד, ביבי, איך זה? תגיד, רגע, אני אעביר את המיקרופון מפה לשם, זהו. איך זה שאתה מרמה את כל החברים שלך לאורך כל הדרך, אז ביבי אמר להם, חכו, חבר'ה, הדרך עוד ארוכה. אבל אני רוצה להגיד לכם, מפלגת המרכז זה משהו. הם מזכירים לי כרטיס של צ'אנס בלוטו. כי מרידור הוא הנסיך, מילו האס, שחק יעלום, ובסוף, בא שחור ודפק שם את כולם. מה אני אגיד לכם, קינדלך? כולם, כל המפלגות, כולם, הם רק רוצים, מדברים על תהליך השלום, לעשות שלום ולתת מדינה. אני רוצה להגיד לכם שאני ישבתי עם מוישה לדיין בשלוש עיניים, אז תמיד דיברנו איך זה יכול להיות. איך זה יכול להיות שאחרי כל מה שאנחנו עברנו, תקום פה מדינה. אני רוצה להגיד לכם בחיית, שאנחנו רוצים לחיות איתכם בשלום ובשכנות טובה. תאמינו לי, כמו שאתם מאמינים לביבי. אולי זה לא דוגמה כל כך טובה. לא, האמת, אני אוהב אותו, את ביבי. אנחנו ישבנו השבוע, הייתה לנו פגישה מאוד חשובה על המשך תהליך השלום. פגישה שאני יכול לסכם אותה בשיר של רחל המשוררת שלכם. הייתה פגישה, חצי פגישה, מבט אחד חטוף, קטעי מילים סתומים, ודי! אבל בחיית, אני אומר לכם בחיית, וואלה, מה הולך פה עם המיקרופון, זה יותר גרוע מהפרקינסון. רק רגע, הנה, עכשיו זה טוב. תאמינו לי שאנחנו רוצים להיות דמוקרטיה כמוכם, בחיית אנחנו רוצים. יש לנו בעזה כבר בנק, זה נקרא בנק אוצר החמאס. יש אפילו מערכת מיסים, זה נקרא חמאס הכנסה. אז לפיכך אנחנו כינסנו פה את מועצת העם הפלסטינית כדי להכריז על מדינה יהודית בארץ ישראל, עם מדינת ישראל.
אני רואה פה קהל צעיר, אני רואה פה קהל צעיר, אז אני רוצה להזכיר לכל מי ששכח שאני הייתי מנהיג גדול עוד הרבה לפני שנהייתי שדה תעופה. ואני רוצה להזכיר לכם גם, שבתקופתי כשאני הייתי ראש ממשלה, במדינת ישראל, היה צנע, היה קשה, לממשלה שלי לא היה שמן, לא היה צוקר, לא היה מרגרינה. אבל לממשלה של היום אין ביצים, זאת הבעיה. ואני זוכר, חברות חברים, אני זוכר שאני הייתי קנאי גדול לשפה העברית, כן, כן. אני קינאתי לשפה העברית, החלפתי את שמי מגרין לבן גוריון. ואני זוכר שתי קרובות שלי מפולניה, יושע וזושה, הגיעו לנמל חיפה. באופן אישי אני לקחתי אותם. גם לא היו מיקרופונים בתקופה שלי. באופן אישי לקחתי אותם ביד למשרד הפנים, אני לקחתי אותם שיחליפו את השם יושע וזושה. אז יושע החליפה ליונה וזושה חזרה לפולניה. ולמה אני מספר לכם את זה? כי עכשיו הכל שונה בארץ, באמת הכל שונה. יש מערכת חינוך, מורים שופטים, בתחילת שנת הלימודים לא שמעתי דבר כזה. יש היום שלוש סיבות למה מורים נכנסים למקצוע הזה. פסח, יולי, אוגוסט. כן, אבל מצד שני מגיע להם, אני אומר לכם שמגיע להם, וצריך לתת להם שכר כי הם מלמדים אתכם, וזה חשוב מאוד לא לעשות עוול לאריה דרעי הסדק. אריה דרעי הסדיק, תודה על מחיאות הכפיים הספונטניות, והלוואי שיצא ביום רביעי צחק השלג על ידי השופטים הללו, ואם לא, שישב עליהם שאול יהלום. עד כאן, טוביה צפיר!